לכם חברים וברוכים הבאים לפרק נוסף של פאסט ברייק. הערב יתקיים משחק היורוליג הביתי האחרון במסגרת העונה הסדירה, ולרגל המאורע הכנו לכם את שאלון השאלה הזהה של אופן מייק. אז תגידו, איזה רעש אתם הכי אוהבים, הכי שונאים? From the locker room of the six-time European champions, this is Open Mic with your host, Michael Rose. Hi, ladies and gentlemen, and welcome to the talk show that every basketball fan is talking about. What sound or noise do you love? Huh? What sound or noise do you love? Music, but only old school, like R&B. What sound or noise do you love? Quiet. When the ball comes in the net and they swish, I don't know. A pure golf swing, driver off the tee, it's beautiful. Crack of a baseball bat. Waterfall. Ocean. That's clear. Probably the crowd cheering after, you know, each other. Watch your shoot, so sound of the net. What sound or noise do you love? I don't know. I don't know if that was a fish underwater. I don't know what it is. Okay. It was fitting cool. In the moment. That's great. What sound or noise do you hate? Nails on a board is worse than ever. Honking car, honking. Yeah. When you crunch like shells or like peanuts, you know, like when you step on shells. Motorcycle. Reggae. Ringing. The snoring, if I'm trying to sleep, I can't stand that. Coach yelling at us. My cat's gonna hate me again. I hate the meow. I hate it. Don't show this to him. When I was young, we used to have this, it's like defreezer. And whenever my mom would tell me to like take meat out of it, the meat used to like scrape the ice and I pull it out. It's like one of the worst. Can't do that anymore. Yeah. בשבוע שעבר פגשתי אתכם בהיכל, מחופשים, יפים וחגיגיים. אבל רק תחפושת אחת גרמה לי לדמעות. זהו, אני כאן כבר בהיכל. תבואו מחופשים, חבר'ה, במחצית יש תחרות תחפושות ממש ממש שווה. היי תעבור. What's up? With John and Han singing with the matching bands. Everybody's catching on like summer. איזה כיף שחד פורים הגיע. אני כבר מוכנה. הלכתי לחפש את התחפושת הכי שוות כאן בהיכל. This is going to stay for more than a day. Oh, when the hearts collide, it's gonna be a show like nothing you have ever seen before. Oh, in the starry eyes, you're gonna see a glow like nothing that has ever been before. Love, Kavi! He is the one. Zion Williamson, three, yes! אני אפילו לא הייתי אמורה להשתתף, היא הייתה אמורה. אורית, אם את רואה את זה, תהיי גאה בי! אני ניצחתי! העונה הסדירה ביורוליג סיפקה לנו המון רגעי קסם בהיכל, שלשות מטורפות, ג'אנקים מפלצתיים ומהלכי קלאץ' עוצרי נשימה. אז קבלו את הספירה לאחור של עשרת המהלכים הגדולים ביותר שראינו השנה כאן בהיכל מנוער המפלצות. במקום העשירי ג'ון דיברטולומיאו עם סטפ בק מרשים, מנער את השומר שלו וקובר את השלשה, כמה שהקפטן שלנו זריז. Roll, Roll looking for Black,
במקום התשיעי מהלך גדול של טאריק בלק שברגע האחרון מוצא את זוסמן פנוי לשלשה מהפינה. במקום השמיני ג'רמי פארגו חודר עד הטבעת כמו שרק הוא יודע. במקום השביעי כיפת הברזל של מכבי אלכס טיוס מלאיב את דיקמבה מוטומבו, חבר אחד התהילה עם חסימה גדולה No, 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 not in my house. מיד לאחר מכן, במקום השישי, טאריק בלק עם הטבעה מפלצתית על מילקניס מיג'ל גיריס, שלא מנסה אפילו לחסום את האיש הגדול של מכבי. וואו, אני חייבת לראות את זה שוב. איזו מסירה גדולה של מייקל רול. אנחנו בחצי הדרך. אנג'לו קלויארו עם תזמון מושלם מתקן את יובל זוסמן עם פולו דנק מהסרטים. וואי וואי, תראו איך הוא מתגנב שם. במקום הרביעי מתפרצת כמו בספרים, טיוס שחוטף, הוא גם זה שמסיים בצורה יפהפייה. איך אני אוהבת שהוא מטביע ככה? זוכרים את קלויארו? אז דיאנדרי קן מתכבד בפולו דנק משלו אחרי ההפתעה הזו של מייקל רול, מתגנב מאחורי קייל איינס, וואו! רגע לפני הדובדבן שבקצפת, סקוטי וילבקינים ווינר שוט במאני טיים, מנצח את אולימפיאקוס ודייביד בלאט. בואו נפנה את הבמה לניב רסקין. הצליח להוציא שם קוטי ווילבקין לוקח את האחריות עכשיו, עובר אחד, מתרומם על השני, חד, מדויק, נכנס. ובמקום הראשון, גם כן מול אולימפיאקוס, טאריק בלק עם הופעה שלישית במצעד. איזו הטבעה ואיזו מסירה גדולה של מייקל רול! זהו, עד כאן פאסט ברייק, הערב גרן קנריה מגיעה להיכל, אנחנו נוציא את הגרון, נחזיק את המחשבונים ונקווה לבלתי יאומן. אז על התוכנית הבאה, ביי ביי. ומכבי שלנו, מכבי תל אביב. כחול צהוב, הנבחרת שלי בקלפי. מכבי זה שם שתמיד נשמע חביב, היום כל אחד הוא מכבי תל אביב.